בוקר טוב תלמידים חמודים, יש לי עכשיו כמה דקות, אני רוצה לעבור איתכם על פרק א' בחומש בראשית, זה פרשת השבוע שלנו, אבל אני מבקש שתכינו את המרקר. כל פעם שמופיע המילה טוב, אני מבקש שתגידו לי, הנה טוב ותסמנו. בסוף גם נראה איפה הופיע טוב, איפה לא הופיע טוב, איפה הופיע מילה לפני טוב, מילה שמחברת לטוב, ואיפה הופיע אחרי הטוב משהו מיוחד. קדימה, מוכנים? מתחילים, נקרא את זה קצת מהר. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב. סמן. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון את מה? את האור ואת החושך. הלאה, בואו נראה מה היה ביום השני. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדיל בין המים שמתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע, ויהי כן, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. הופיע פה טוב? מעניין, אני לא ראיתי, אולי אתם ראיתם? תבדקו. אבל מה ברא ביום השני? אז הקדוש ברוך הוא ברא ביום השני, הוא רק התחיל. והיא מבדיל בין מים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע. יש מים מעל העננים ויש מים מתחת לעננים. אנחנו נדבר על זה בהמשך, זה העננים ומעל הרקיע, סליחה. הלאה, נעבור ליום השלישי. ויאמר אלוהים יקבעו המים מתחת השמיים למקום אחר אחד, ותראה היבשה ויחן, ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, ולמקווה המים ככה ימים. וירא אלוהים כי טוב, טוב, סמן. ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא עשב, מזריע זרע עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ, ויחן ותוצא הארץ דשא עשב מזריע זרע למינהו, ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב. לסמן. ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. אוי, פעמיים מופיע פה טוב וטוב. למה ביום השני לא הופיע טוב? רגע, ביום הראשון כמה טובים הופיעו? מה אתם אומרים? אחד. רגע, ביום הראשון אחד, ביום השני בכלל לא, ביום השלישי פעמיים. אוי, מעניין למה. אבל לסמן טוב. בואו נמשיך לרביעי. ויאמר אלוהים. רגע, לעצור. מה קרה ביום השלישי? מה הקדוש ברוך הוא ברא ביום השלישי? אז ביום השלישי הקדוש ברוך הוא ותראה היבשה. הוא אמר לכל המים תזוזו, תהיו במקום אחד, כן? ותראה היבשה. ואז הוא קרא ליבשה ארץ, ולמעקביים קרא ימים. פתאום יש יבשה ויש אוקיינוסים. תדמיינו. הרבה יבשות והרבה מים. העולם מחולק חלק ליבשה וחלק למים. כן? ואחרי זה תדשא הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו. והיא מוציאה הארץ דשא, עשב ועץ פרי עושה פרי, כן? ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו. הקדוש ברוך הוא בורא ביום השלישי שני דברים. אחד זה את היבשה ואת המים, דבר השני זה את העץ, את העצים, את הדשא, כל מה שגדל לנו. בואו נתקדם מיד הלאה. ונמשיך ליום הרביעי. ויאמר אלוהים ממאורות ברכי השמיים להבדיל בין היום ובין הלילה, ויהיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, ויהי למאורות ברכי השמיים להאיר על הארץ, ויחן ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים, כן? ויתן אותם אלוהים ברכי השמיים להאיר על הארץ ולנשום ביום ובלילה ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוהים כי טוב. צמנו את זה, אל תדמו במרקר. רגע, אנחנו ביום הרביעי. מה ברא הקדוש ברוך הוא ביום הרביעי? נו, מה אתם אומרים? את שני המאורות הגדולים. בהתחלה ברא אותם שני מאורות גדולים, שמש גדול, ירח גדול.
אבל כמו שלמדנו אתמול, אבל יש כאלה שאמרו, למה גדול? אז את הירח הוא הקטין. אספר לכם את זה בעזרת השם בכיתה, את כל ההגדה על זה. אבל עכשיו אנחנו ממשיכים בכי טוב. ביום הרביעי יש לנו פעם אחת כי טוב, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום רביעי. בואו נמשיך. יום חמישי. ויאמר אלוהים ישרצו המים, שרץ נפש חיה ויופי יופף על הארץ, על פני רקיע השמיים, ויברא אלוהים את התננים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא אלוהים כי טוב, וירא אלוהים כי טוב. סמנו. יום חמישי, טוב אחד. ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו מילאו את המים בימים ועוף ערב בארץ, ויהי בוקר יום חמישי. טוב, אז מה הקדוש ברוך הוא ברא ביום החמישי? נו, מה אתם אומרים? אללה, הוא ברא ביום חמישי, אתם לא תאמינו. שרץ נפש חיה ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. והוא ברא את התננים הגדולים. הוא ברא ביום החמישי את כל ענייני הדג, ישרצו במים. שרץ נפש חי, כל הסוגים שצריכים מים, וזבובים וירבחשים וכל שצריכים את המים שלהם. ככה הם נבראים. ואז הוא בורא את התננים הגדולים. והקדוש ברוך הוא, כן, ואת כל עוף כנף למיניהו. זה גם ברא ביום. גם את העוף כנף למיניהו, את הציפורים, כן, את כל מה שמעופף ואף. וירא אלוהים כי טוב. פעם אחת. הלאה. שימו לב, ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו מילאו את המים בימים והעוף ערב בארץ, ויהי בוקר יום חמישי. הקדוש ברוך הוא מברך אותם, פרו ורבו, תבראו, תגדלו, תהיו הרבה. הלאה, נתקדם. היום השישי, ראינו עד עכשיו יום חמישי, היה אחד, טוב. ויאמר אלוהים תוצא הארץ נפש חיה למינה בהמה ורמס וחיה לארץ למינה, ויהי כן ויעש אלוהים את חיית הארץ למינה ואת הבהמה למינה ואת כל רמס האדמה למינה, וירא אלוהים כי טוב. וואלה, יום שישי יש לנו כי טוב, יש לנו טוב, צמנו, אל תתבלבלו. ויאמר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה וכל הארץ וכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים פרו ורבו מילאו את הארץ וכבשו ורדו בדגת הים ובשמיים וכל החיה הרומסת על הארץ. ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאוכלה ולכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה את כל ירק או עשב לאוכלה. ויהי כן וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב. תסמנו, טוב מאוד. ויהי בוקר יום השישי, ויאכלו. רגע, ביום שישי היה לנו, אתם זוכרים? פעמיים כי טוב. פעם אחת וירא את כל אשר, והנה טוב מאוד. לא כי טוב, אלא טוב מאוד. ומה קורה פה? ופה כתוב לנו כי טוב. אז פעמיים ביום שישי. רגע, גם ביום שלישי מופיע לנו פעמיים כי טוב. אבל ביום שישי מופיע לנו פעם אחת כי טוב, ופעם אחת טוב מאוד. וואו. צריך להסתכל על זה. ויחולו, בנקה ליום השישי. ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבתו ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר בחר אלוהים לעשות. פה אין לנו טוב, אבל פה למה אין טוב? כי בשבת נחים. כל מה שהקדוש ברוך הוא תכנן לברוא ביום הראשון, ביום השישי וביום השביעי, הוא ברא את הכל ביום השישי. אבל בואו נתחיל. אחרי שסימנתם טוב, תסתכלו איפה יש כי טוב, ואיפה יש טוב, ואיפה יש טוב מאוד. לרשום במחברת, מה הקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון, מה הוא ברא ביום השני, מה הוא ברא ביום השלישי, מה הוא ברא ביום הרביעי, מה הוא ברא ביום החמישי.
ומה ברא ביום השישי. ולכתוב מיד אחרי שכתבתם בכל שורה מה הוא ברא בכל יום, תכתבו אם כתוב טוב רק, או כתוב כי טוב, או כתוב טוב מאוד. ואז נגלה שרק באדם, אחרי שהקדוש ברוך הוא בורא אותו, הוא כותב הנה טוב מאוד. כי האדם הוא תכלית הבריאה. כי העולם נברא בשביל בני האדם. כן, בשביל בני האדם לעשות דברים טובים. עכשיו אתם בחופש, שכפו עליכם, ותחפשו לעשות טוב. טוב קטן. מי שיכול טוב גדול, עוד יותר טוב. מי שיכול טוב ענק, עוד יותר טוב. אתם רואים שיש מדרגות. יש גם יום אחד שלא כתוב בו כי טוב. זה היה ביום השני. אתם יודעים למה לא כתוב שמה כי טוב ביום השני? כי הקדוש ברוך הוא התחיל שמה לסדר את השמיים, את המים אשר מעל השמיים, מעל הרקיע, ואת המים אשר מתחת לרקיע. אבל הוא לא סיים. הוא סיים את זה ביום השלישי, שהוא הפריד בין היבשה לבין הים. והוא סידר את הימים, ולכן ביום השלישי מופיע פעמיים כי טוב. לומדים מזה משהו אחד, החמודים מתוקים. אמרת לאמא שאתה עושה משהו, תסיים אותו עד הסוף. אל תתחיל ותפסיק. תגיד לי, אמא, היום אני עוזר לך להדיח את הכלים בכיור. אל תדיח את הכלים עד הסוף. אל תשאיר איזה צלחת אחת. תנקה את הצלחות עד הסוף, עד הסוף. סיימת לנקות את הצלחות, שים אותם על המגוף, תייבש אותם, ותבדוק שהכיור נשאר נקי. אז תבוא לאמא, תגיד לה, את רואה? זה כיור נקי טוב מאוד. אם לא סיימת הכל, אז זה רק טוב. ואם רק התחלת ובכלל לא סיימת, אז לא כתוב טוב. ככה זה במעשה הבריאה, וככה זה אתם תעשו. אוהב אתכם, מתגעגע אליכם, יום טוב, בהצלחה גדולה, סליחה על ההקלטה הארוכה הזאת.